הולכת לעשות את זה. אני שמחה. שירי, תודה. אנחנו עכשיו נעבור לקרן. היי, בוקר טוב. היי, בוקר נשמע? טוב, בסדר. עם מחקר חדש שמצא שחשיבה מאומצת גורמת לרעב מוגבר. שזה אני אמרתי שנים, לא צריך לחשוב. תהיו יפות, לא סתם. אבל באמת, איך יכול להיות? כן, אז במעבר מילדים קטנים לילדים מעט יותר גדולים, למשל לסטודנטים או אנשים שעובדים מול מחשב אבל ברצף הרבה מאוד זמן, מוצאים את עצמם הולכים ובודקים משהו במקרר, לעתים תכופות, והרבה פעמים חושבים שאולי הבעיה בנו, שאין לנו כוח, שאנחנו מעט עצלנים. אבל לא, מחקר חדש באמת בארצות הברית גילה שברגע שמאמצים את המוח מאוד, זה באמת מגביר את תחושת הרעב, אבל לא שיעור אותנו עם זה, גם נתנו לנו פתרון. המהלך של המחקר דווקא נורא מגניב, 38 סטודנטים נשלחו למדוד ככה את הרמה של הכושר שלהם, ונתנו להם לאכול, שימו לב, פיצה, ללא הגבלה, והפיצה אהובה עליהם. טוב, נו, סטודנטים ברור שהם אכלו מלא פיצה, לא? לגמרי, אז הם אכלו מלא מלא. שתי הקבוצות מחקר, או שלא. זהו, אז בהתחלה כן. ואז החזירו את אותם הסטודנטים, והפעם, לפני האכילה של הפיצה, נתנו להם לעשות מבחן פסיכומטרי, כדי להטיש את המוח שלהם. ואז נתנו רבע שעה הפסקה בין המבחן לבין האכילה. קבוצה אחת עשתה פעילות גופנית, הליכה וריצה לסירוגין על מסילה, הקבוצה השנייה נחה. ואז נתנו להם לאכול את אותה פיצה וגילו שהקבוצה שנחה אחרי הפסיכומטרי הזה בעצם אכלה יותר קלוריות ממה שהיא אכלה בפעם הראשונה שהיא הייתה, והקבוצה שעשתה פעילות אכלה פחות מהפעם הראשונה. כן, אחרי פעילות זה ידוע שאוכלים פחות, נכון? זה נורא שזה, משתנה. כן. זה נורא. יש כאלה שדווקא נורא רעבים אחרי, ובעיקר בגברים רואים שאחרי פעילות יש דעיכה. באמת? כן. אז לטענת החוקרים, במקרה הזה, הפעילות הגופנית בעצם פירקה מאגרי אנרגיה, ששמה רמה מסוימת של סוכר בדם, וזה נשלח ישירות למוח והזין אותו, במקום האוכל הזה שאנחנו כל הזמן מחפשים. אז אם איזה סטודנט צופה בנו, או בן אדם שיושב עכשיו על דוקטורט, או אני לא יודעת, איך בכל זאת אפשר להתגבר על הדבר הזה שכל שנייה לגשת למקרר, לקחת שוקולד, לקחת פיצה, לחמם לחם, לעשות עם גבינה צהובה. איך אפשר לנהל את זה? אז קודם כל, במידה ומדובר בסטודנטים, ואפילו תלמידי בית ספר, שיום שלהם כל כך הרבה עומס, יכולים לקחת את המחברת ותוך כדי לימודים פשוט לעשות סיבובים נניח בשכונה וללמוד תוך כדי הליכה. במשרד אנחנו יכולים גם נניח לקחת אביזרים למשרד ולעשות קצת פעילות, אפילו הפסקות יזומות של כמה דקות בין לבין, וגם עכשיו בעולם יש ישיבות בהליכה. רואים את זה בעיקר בארצות הברית ואירופה. אנשי עסקים הולכים במקום לשבת בחדר ישיבות, ואז שולחים אחד לשני את הסיכום של הישיבה. זה רעיון מעולה. זה נהדר, וגם בצהל מיישמים את זה. באמת? כן, בצבא. טוב, בצבא כל הזמן הולכים ורצים. את יודעת, זה לא... נכון, אבל אם אנחנו מסתכלים על החבר'ה שיושבים בקריה ורמות מאוד גבוהות, פחות, והם מאוד עושים את זה. עולים ויורדים מדרגות במקום ישיבות בחדרים סגורים, ואז שולחים את הישיבה בסיכום. ואם יש אנשים בכל זאת בחדרים סגורים, יש משהו שהם יכולים, נגיד, לאכול, לנהל את זה בבוקר, בבוקר אני אוכל שיבולת שואה, לא יודעת, כדי לא להגיע להתקפות רעב האלה? אז יש מזונות שמאוד מומלצים דווקא לעודד ריכוז וחשיבה, ובאמת במקרה שיבולת שואה לא אחד מהם, גם מגוזי מלך, מכילים אומגה 3, והם גם מאוד מזינים למוח, ופחמימות מורכבות, כלומר, תמיד לבחור את הלחם המלא או את הקטניות לארוחת צהריים במקום שוקולד וסוכר, שעושה לנו ככה עליית מצב רוח וריכוז מאוד גבוהה, ואז גם דעיכה מאוד גבוהה. הבנתי. אז כן. את אומרת לאכול שיבולת שואה, לאכול את כל הדברים הטובים האלה, וגם אם אפשר לצאת, ללכת, נכון? כן, אפילו לשבת ולעשות רק קצת משקולות בהפסקות של כמה דקות. כן, אני רואה שהבאת לפה כדור משקולות, כאילו את רוצה לדבר איתי ולעשות משקולות, אין בעיה, כאילו תרגישי חופשי. אני אקח את המשקולות שלי, גם אין בעיה. אז לחלוטין, אז למשל כאלה, ואפשר גם להרים ולהוריד את הידיים, ומי שלא רוצה להרים משקולות מכל סיבה שיכול בהחלט לקחת גם את הגומיה. ובאמת, תוך כדי הלימודים, 2-3 דקות, אני עושה הפסקה, מרימה את הראש, עושה כמה כאלה, אפילו כמה טיפה מתמתחת, אחלה של דבר, וזה מונע ממני מלגשת למקרר ולרצות לאכול כל הזמן תוך כדי. מעולה, רעיון מעולה. או פשוט לא לחשוב. גם לא לחשוב, אני דוגעת כאילו בזה כבר בבוקר, המון שנים. כאילו לקום בבוקר, להישאר במיטה, ולא לחשוב על כלום, ואז גם לא צריך לאכול. נהדר, אני איתך, מושלם, לא? בואי נאמץ את זה. כאילו, למה לא? תודה רבה קרן, תודה רבה שירי, אנחנו נעבור למשה בונן.